ומהגליל, ממש מהגליל העליון, ובואו נקווה ונאחל להם ולכל החברים והאחים והאחיות בצפון. לקריית שמונה, אני חושב שדווקא הצעיר יאיר מרדכי, שהראה הרבה ניצוצות של כדורגל שנתנו לו הזדמנות לשחק. יבוא שני שחקנים באמת חדשים שהגיעו רק אוטוטו לקבוצה, ויהיה חשוב ומעניין לראות איך הם יקלטו במערך. אני אגיד לך, גם אני בתור שחקן, קראתי. יוצאים לדרך, סכנין פותחת את המשחק הזה ותתקוף את השער של אסף צור. הגיע לפעם לכאן במטרה להיבחן בממסם החשדות, ובסופו של דבר... נבחן בממסם החשדות. כן, זו המטרה שנשמעה הוא הגיע. בסוף חתם בבני סכנין. כן, סכנין בכלל בשנים האחרונות מנסים להשביח שחקנים צעירים, נותנים להם הזדמנות. קבוצה עשתה 6.5 מיליון שקל רק ממכירות בעונה שעברה. עידור כהן, כדור של אותו. יפה מאוד. הנה הזדמנות והביתה של יאיר מרדכי, וזה הראשון! אלפרדו סטיבנס, 1-0 להפועל קריית שמונה. זה השער שהוא כל כך כל כך רצה אותו. ובואו קריית שמונה עולה ליתרון, 11 דקות של כדורגל, גם בנתניה. רגיסה טובה, הכנסה כדור טובה של לידור. הנה לסיבוב, מחפש את השער מיד. אחמד סלמן. אוה, זה הקרוב. אבל זה הכיוון, כששחקן עם רגיל ימין... מטר וחצי מערבה. לא, מבחינת המרחק, זה מרחק שהוא מאוד מאוד נוח לבועט. עוד מטר קדימה והרבה קשה לבעוט, הרבה יותר קשה לבעוט את זה. כדור עוד טיפה אם היה מסתובב. תשמע, עוד טיפה היה מסתובב, עם עוד מטר וחצי שמאלה. את היכולות יש לו, צריך רק להביא אותם. זו הסיבה שבבני סכנין בונים על הבחור הצעיר והמוכשר. באמת. אני זוכר אותו עושה בהפועל ירושלים כל כך הרבה דברים מעניינים. בדיוק. אבל צריכה להיות המשכיות. יש לו דבר אחד טוב, דיברנו על זה בפתיחת המשחק. יש לו מאמן שמאמין בו. קווין סוני מנסה לנער מעליו את השמירה הצמודה. הנה ההגבהה, זה טוב, זה טוב וזה 1-1! איפה ההגנה? והשער הזה של הבלם, לא בטוח שלא הייתה עבירה על הסבתו. קונסטנטינוס סוטיניו. לא בטוח שלא הייתה עבירה על הסבתו לפני. זה ייבדק. הייתה נגיעה בסבתו לפי דעתי. זה ייבדק, אבל זה שער השוויון בדקה 22, זה ייבדק בכל מקרה. והייתה שם, גם אם הייתה שם עבירה, בוא אנחנו נראה את זה לרגע אחד. יש שם חסימה, לא שום יש חסימה. שם חסימה. זו לא עבירה, זו לא עבירה. אני לא חושב שתהיה כאן פסילת שער, להפך סוטיריו נתפס בחולצה. מה זה חסימה? תשמע, הוא יכל היה להמשיך את התנועה שלו, הוא נעצר. אין הגנה להפועל קריית שמונה, דיבר שי ברדה על השערים. ואסף צור היה צריך לצאת לכדור הזה. קוג'ו. נעצר את הקרן שלו. פוקס. עבודה טובה עכשיו של מרטינס. והנה התקפה המתפרצת. מרדכי עובר, מכניס טוב, והכדור הזה לא מתנפש שם לסטיבנס. ולא לדאוג, אין נפוטיזם בקריית שמונה. הנה הביתה שלו, זה טוב! איזו הזדמנות גדולה, יאיר מרדכי בכדור חכם! אבל בני סכנין ניצלת כאן עם אינסטינקט של מוחמד אבוניל. הוא איכשהו ליטף את הכדור הזה למשקוף. גם רואים מעין שינוי שיטה. בעצם שי ברדה מנסה לעשות מעין מראה כאשר הוא... רגע, בוא נהיה עכשיו עם מרדכי. מרדכי, מכניס טוב! עידו מרטינס, איזה פספוס! קריסטיאן מרטינס, דיברתי עליו מוקדם יותר. סכנין מאוד חשופה, שים לב, סכנין עולה עם המון המון שחקנים. ותראה כמה, יש 6 שחקנים של קריית שמונה שטסים קדימה. לידור כהן, יאיר מרדכי מימין, כהן נותן ומרדכי בועט לחוץ. יופי של התקפה. יופי של התקפה, אבל מרדכי עושה טעות אחת, הוא הולך עם הפס. הנה הטעות של בלאי. אבו עביד מביא את כל הניסיון שלו לפני שהוא מסתבך שם עם יאיר מרדכי. שוב בלאי. אומאונגה שולח את קוג'ו קדימה, וקוג'ו עם כדור טוב, מאוד מאוד חכם. הנה אחמד סלמן. עכשיו סכנין נראה טוב עם 7 שחקנים שתוקפים, והכדור הזה מעל השער, זאת תהיה קרן. אסף צור לא לקח סיכון ושם בכל זאת את כף היד שלו גבוה גבוה.
עבודה טובה של אסף צור, מהלך מצוין של אחמד סלמן. קרן קצרה של סכנין, קוג'ו מכניס כדור יפה. מה, מאוד אנרגטי במשחק שלו, מתיו קוג'ו. כן. שוב מקבל כדור. פוקס. קוג'ו. יכול להכניס את הכדור הזה. מנסה. בן בנישתי מרחים. ואנחנו סוגרים מחצית ראשונה כאן בנתניה. אחת אחת. בין הפועל קריית שמונה לבני סכנין. הולך לשער? וואה. לפי הפוזר כן. ולפי המיקום. בעמידה של... והנה קווין סוני. כדור מסוכן, אסף צור במקום. נבשי. אבו רומי, זה לא המקום שהוא צריך להיות בו. הוא שומר על הכדור הזה. פלי חייל עכשיו. אחמד סלמן ברחוק מבקש את הכדור הזה אליו. זה מסוכן, זה מסוכן, אבל הכדור הזה יוצא לחוץ. שובאי ארבושנה. גם קוז'ה היה נוגע, אז ברגע שמרדכי עבר לשחק בצד שמאל, קצת דאח במשחק שלו, צד ימין הוא הרבה יותר הורגש במחצית השנייה. היה מעורב בשער היחיד שהובקע במשחק הזה בדקה ה-11, לזכותה של קריית שמונה, אותו שער של אלפרדו סטיבנס שהחזיק מעמד 11 דקות. נועם כהן לוקח את זה אליו, מרטינס. נועם כהן פותח, הנה נועם כהן, וזה עולה לא רע. עכשיו ההזדמנות של זקרי, יכול לבעוט! הצלה נהדרת של אבוניל! סטיבנס, סטיבנס, סטיבנס! עוד כדור אחד, זקרי בועט! גול! רועי זקרי המחליף בדקה ה-75, בשיניים כובש את השער הזה! הפועל קריית שמונה 2 לסכנין 1, שער ראשון של העונה. עם שלוש הצלות, הנה זו ההטבעה של כהן, עדיפה אחת של אבוניל, עוד עדיפה, תכף אנחנו נראה עוד עדיפה של אבוניל, והפעם השלישית, זיקרי משחרר פינה לרחוק, אבוניל מצליח. בוא נראה את הניספורת היה שנכנס, איך הוא לספק מהלכים התקפיים. כן, יש בעצם על צד שמאל שני שחקנים טריים שיודעים לעשות התקפה, גם גולני וגם... ג'ובאר בושר מקבל פה את הצהוב השני וגומר את המשחק. איזו עבירה מיותרת שלו על נועם כהן. מה, הוא נכנס בדקה 46, קיבל בדקה 56 את הצהוב הראשון שלו, ובדקה 81 את השני. שוב כניסה של דריכה על הרגל. ניסה מאוחרת, מיותרת לחלוטין, באזור לא מסוכן בכלל. עוד כדור אחד, מאבק טוב על הכדור הזה, ואביב קליין סוגר את הערב, הפועל קריית שמונה, ושי ברדה חוזרים לנצח עם הרבה אופי.